שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לשיעור האחרון בפרק 7 של דטרמיננטים. נפתור כמה תרגילים ונסיים. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, תזכורת של התיאוריה, אני רק מריצה אותה. אם אתם צריכים, תעצרו ותיזכרו, ואם לא, חלק מהדברים האלה ישמשו אותנו בשביל לפתור את התרגילים. אז הנה התרגיל הראשון. נתון שהדטרמיננטה הזו שווה ל-12. מה אנחנו רוצים לעשות? לחשב את... הדטרמיננטה הזאת. כבר ראינו תרגילים דומים וראינו איך פותרים אותם באמצעות ליניאריות בשורה או בעמודה. יש לנו פה סכום ופה סכום אפשר לפתור באותה דרך, אבל הפעם נפתור בדרך אחרת, שנראה כמה דרכים שונות לפתרון תרגילים. אז בואו נתחיל. אנחנו יודעים ש-12 שווה לביטוי הזה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפעיל פעולות אלמנטריות על הדטרמיננטה. תוך כדי ביצוע תיקונים בהתאם לפעולות שאנחנו מבצעים, עד שמה שכתוב כאן יהיה שווה למה שאנחנו מחפשים. ואז נוכל לחלץ את הביטוי הזה מתוך המשוואה ששווה ל-12. הפעולה הראשונה שאני עושה כופלת את C2 ומינוס חצי. למה? אני רוצה להוציא מינוס 2 מחוץ לדטרמיננטה. אז הנה מינוס 2 בחוץ, זה כבר לא מופיע פה. עכשיו יש לי פה אלפא. גמא אלפא בטא, אני אוכל לאפס את גמא אלפא בטא מכאן, ולכן אני עושה c3 פחות c2. ומה אנחנו מקבלים? גמא אלפא בטא נעלמו להם, והנה יש לנו את שלוש שנוכל להוציא החוצה. שימו לב שהפעולה הזו לא משפיעה על הדטרמיננטה, אז לא היה צריך לתקן שום דבר. בואו נוציא את השלוש החוצה. אז אני כופלת את c3 בשליש, ולכן כופלת ב-3 בחוץ, והנה עכשיו נשארנו עם z, x ו-Y. z, x ו-Y נמצאים גם פה, ולכן על ידי ביצוע c1 פחות c3, c1 פחות c3, נוכל גם להיפטר מ-z, x ו-y. וכמובן שהפעולה הזו לא משפיעה על הדטרמיננטה, לכן בחוץ נשארנו עם המינוס 6 שהיה לנו קודם. הנה. תוצאה של הפעולה הזו, ועכשיו כמובן נרצה להוציא את ה-4 מהעמודה הראשונה. ולכן מה אנחנו עושים? רבע C1 מאלץ אותנו לכפול ב-4 בחוץ. וקיבלנו את הדטרמיננטה הזו. האם זה שווה למה שאנחנו מחפשים? עדיין לא. צריך קצת לסדר שורות ועמודות. אז יש לנו בחוץ מינוס 24, ואנחנו נחליף בין R1 ל-R3. C נמצא למטה ו-B יימצא למעלה. הנה, כמובן שהפעולה הזו מחייבת אותנו לכפול במינוס. כמעט הגענו עכשיו. C כבר נמצא במקום שלו, עכשיו צריך עוד להחליף בין A ל-B, כי אתם רואים שכאן A ראשון, B שני, C שלישי. בואו נעשה עוד חילוף. אנחנו מחליפים בין R1 ל-R2, מינוס מינוס, ועוד מינוס מפה, סך הכל יישאר לנו מינוס, והמספר 24. האם עכשיו יש לנו את מה שאנחנו רוצים? כמעט A, B, C מופיע פה בעמודה, ואילו פה בשורה, ולכן נשאר לנו לשחלף. כמובן שהשחלוף לא משפיע על הדטרמיננטה, ולכן זהו. עכשיו יש לנו כאן בדיוק את הדטרמיננטה שאותה אנחנו מחפשים. 12 שווה למינוס 24 כפול הדטרמיננטה שאנחנו מחפשים, ולכן הדטרמיננטה שלנו שווה ל-12 שהיה, שהיה לנו קודם לחלק למינוס 24 וסך הכל שווה מינוס חצי. הנה עוד תרגיל. דומה, הוכיחו שהדטרמיננטה הזו שווה לפעמיים הדטרמיננטה הזו. גם כאן יש לנו סכומים, אפשר להשתמש בליניאריות, וכנראה שבסוף נקבל שם כל מיני דטרמיננטים שמתאפסים, ובסוף יישאר לנו פעמיים הדטרמיננטה הזאת. אבל יהיו לנו הרבה מאוד דטרמיננטים, לא לשכוח שמכל שורה אנחנו יכולים לפצל, לכן יש לנו 2, 4, 8 דטרמיננטים. במקום זה בואו ננסה שוב לפתור בדרך אחרת. אז מה נעשה עכשיו? כמו קודם, פעולות על השורות עמודות, עד שנגיע למה שכתוב כאן. אז הנה אנחנו מתחילים. דבר ראשון, אני מחברת לעמודה הראשונה, את הראשונה, עבודה שנייה, עבודה שלישית. למה? כי אז בכל מקום יופיע לי גם A1, גם B1 וגם C1. ואז אני אוכל לאפס, כאן יש לי רק C1 ו-A1, אני אוכל לאפס, כי יהיו לי גם את A1, גם את B1 וגם את C1. וכנ"ל לגבי העמודה השנייה. לכן זו המוטיבציה לפעולה הראשונה שאני מבצעת. בואו נעשה אותה. עכשיו שימו לב, C1 מופיע פעמיים, B1 מופיע פעמיים, וגם A1 מופיע פעמיים. וככה בכל מקום, ולכן אנחנו מקבלים פעמיים A1, פעמיים B1, פעמיים C1, כנ"ל בשורה השנייה ובשורה השלישית. כל השאר כמובן לא נגענו. עכשיו, בואו נוציא את השתיים החוצה, הוא מפריע לנו, הוא נמצא פה בכל מקום, אז פשוט עמודה ראשונה כופלים בחצי, או במילים אחרות מוציאים שתיים החוצה. והנה מה נשאר? עכשיו, אם אני לוקחת את העמודה הזו, ומחסרת ממנה את הראשונה, c1 ו-a1 ייעלמו להם, וכנ"ל כאן, ואז במקום סכום יישאר לנו איבר בודד. c2 פחות c1, c3 פחות c1 יוביל אותנו לביטוי הזה. עכשיו, יש לי כאן מינוס b1 מינוס c1. אני אוכל לחבר לכאן ולהישאר רק עם a1. לכן אני עושה c1, מקבל c1 ועוד c2 ועוד c3. לעמודה הזו נחבר את שתי האחרות. ונוכל לאפס את ה-B'ים ואת ה-C'ים ולהישאר רק עם ה-A'. בואו נעשה את זה. הנה ה-2, הנה ה-A', ה-B'ים וה-C'. אבל יש פה מינוסים, אנחנו רוצים בלי מינוסים, לכן בואו נוציא אותם החוצה. נכפול את העמודה השנייה במינוס 1 ואת העמודה השלישית, שני מינוסים, משאיר אותנו עם פלוס, ולכן ה-2 יישאר כ-2. והנה קיבלנו 2, ה-A'ים, עמודת ה-A'ים, עמודת ה-B'ים, עמודת ה-C'ים. זה בדיוק מה שרצינו לקבל וסיימנו את ההוכחה. והנה התרגיל הבא, תרגיל מספר 3. נתון לנו ש-a ו-b הן מטריצות מסדר 7 על 7, דת a שווה ל-3, דת b שווה ל-18. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים למצוא את הדטרמיננטה של c, אם אנחנו יודעים. שהביטוי הזה מתקיים, c פחות 3a בריבוע בחזקת מינוס 1 bt a ברביעית שווה ל-0. רוצים? דת c. הנה c נמצאת פה, לעשות דטרמיננטה לשני אגפים לא יהיה יעיל. קודם מעבירים אגפים, אחרי זה עושים דטרמיננטה. אז הנה, נעביר אגפים ונעשה דטרמיננטה לשני אגפים. זה הביטוי הנתון. הנה העברנו אגפים, c שווה למה שכתוב כאן, נעשה דטרמיננטה לשני האגפים. d c שווה לדטרמיננטה שכתובה פה. עכשיו נשתמש במשפט המכפלה, כל המטריצות שלנו ריבועיות, אפשר להשתמש במשפט המכפלה ולהפריד דטרמיננטים. דטרמיננטה של הראשון, דטרמיננט של השני, דטרמיננט של השלישי. מה יקרה עכשיו? המינוס 1 יוצא החוצה, את ה-t אפשר למחוק כי d b שווה d b t, ואת ה-4 להוציא לא החוצה. הנה, הוצאנו גם את המינוס, מחקנו את ה-T והוצאנו את ה-4. עכשיו צריך להוציא מכאן את הסקלר. איך מוציאים סקלר? אנחנו נוציא אותו קודם מחוץ לסוגריים ומחוץ לדטרמיננטה. לכן, יש לי 3 במינוס 1 ומחוץ לדטרמיננטה הוא יוצא בחזקת הסדר, 7. אז יש לנו 3 בחזקת מינוס 7, d של a בחזקת מינוס 2, d b ו d a בחזקת 4. מה נעשה עכשיו? כל שנשאר לנו לעשות זה להציב d a שווה ל-3 ו b שווה ל-18. בואו נעשה את ההצבות, והנה מה אנחנו מקבלים, d c שווה, 3 במינוס 7 היה לנו, 3 במינוס 2, זה דת A במינוס 2, דת B זה 18 ודת A זה 3 בחזקת 4. מחשבים את הכל ביחד, ומה מקבלים בסוף? 2 חלקי 3 בשלישית. זהו, זה החשבון וסיימנו. בזה סיימנו את התרגילים המסכמים וסיימנו את פרק 7. נתראה בפרק 8.